כאן בן ואביב והם בסרטון אביב איתי בהקלטה כי הוא לא יכול לבוא אליי כי הוא מעצבן. בכל מקרה אני ואביב נעשה שיטות מהטיקטוק שראינו. יאללה, השיטה הראשונה נעשה אותה כבר. אני אומר לך איזה בראולר לבחור. אני אסתיר לך אותו, כן? כן. לא בטוח אם יש לך אותו. לא, אחי, בטוח יש לך אותו. אם אין לך אותו, אני וכל הצופים מתחרפנים. יפי. מה אחי? שינו את שלי! איך לא שמת לב לזה? מה? איך לא שמת לב ששינו את שלי? רגע, שמתי לב ששינו את שלי. טוב, איפה מיפל? אוקיי, יאללה. רע. אני אסביר מה עושים. אל תשים מוכנים, אני מסביר מה עושים. מה שעושים זה לך יש אולטי וגאדג'ט. אני קולע אותך עם עוד איזה מישהו 2, ואז אתה עושה אולטי וגאדג'ט והורג אותו. זה מה שאמור לקרות בדיעבד. טוב, בואו ננסה, סבבה? אוקיי, אבל מאפין כבר בדק את זה בסרטון. מאפין גם אנחנו נבדוק. אגב, יש לי מצביעים. ואני גם יכול לצייר. 5, 4. אביב, אתה לא יודע מה אני עושה. אתה איתי בשיחה קולית, אבל אני מחרבש על כל המפה. אני מחרבש על האמצע של המפה בשחור, כאילו. מצחיק, אני אשלח לך את הסרטון. העלמתי את זה. אוקיי. אתה צריך להשיג אותי. יש גאדג'ט. אחי, יש פה מג. יש פה קטינה. אחי, תנסה להרוג את המג הזה. הנה מיפל. ננסה להרוג. הנה, בוא ננסה להרוג אותה ולהטינו אותי. הוא ניסה להעתיק ממנו את השיטה. אחרי שאין לו ריקוד. תהרוג אותה. את מי? את המג הזאת. הנה היא. אני לא יכול. אני ויקו. ויקו גרוע. למה עשית אותי טמבל? סליחה. דפוק אחד, היינו צריכים לתמות אותי. אני לא כל כך מרוכז, זה הימים הראשונים של הבית ספר. לא אכפת לי. תתעורר. תתחיל להתעורר. אני לא כל כך מרוכז. האם אתם כבר בתחים וזה? לא. ברה. הוא שמת אותו? מכה אחת. אחי, 2 מכות הוא הרג אותי, טובה לו 8. טוב, עוד פעם. אחי, זה ארוך רצח, אחי. אחי, המדע זה ארוך רצח. שים! למה עשית? לא. יאללה, עוד פעם. אתה זוכר אולטי לשמור? צריך לשמור אולטי. כולם, אנחנו מצליחים את השיטה הזאת. היא עובדת. אנחנו כבר ניסינו את זה שהרסתי את שהייתי פרניק עם 16 קוביות כוח, אתה לא זוכר? מה? ניסינו את זה בתוך קופסה לא של מיפל בהתחלה ודידותי שהייתי פרניק עם 16 קוביות כוח. כן, זה עובד כנראה, אבל זה צמוד יותר, זה הרבה יותר צמוד. להראות לך את הרוחב של הקופסה שלי? קבל. כן. אתה רואה, זה ענק. אוי. תבין? מר, יש פה ג'סי עם 3,500 חיים, תהרוג אותה. כאן, אתה רואה? תהרוג אותה. צריך להשיג אותי. נו, כבר תהרוג אותה. אתה רוצה שנתחלף? אם יש לך את מיפל, כן? כן, יש לי את מיפל. אוקיי, אתה רוצה שנתחלף? אם לא נצליח את זה במשחק הבא, אז ננצח. מיפל שלי לא רמה מספיק גבוהה נראה לי בשביל הגאדג'ט. אז תשדרג. או שנעשה את זה בקרב ידידותי, מה דעתך? אני לא בטוח, אבל אולי הוא רמה מספיק גבוהה. תבדוק. מקסימום תשדרג. אם לא נעשה בקרב ידידותי, כי אנחנו מתים פה כל הזמן. רגע, חכי, אני קיבלתי
אני הגעתי לאחי, אני קיבלתי את האגדי שבסוף הבטל פאס. כיף לך. אני עדיין לא. אני קיבלתי 10 יהלומים. אחי, תגיד משהו בשביל מזל. אני ממציא שיר. אמן קדוש ברוך שהאגדי יצא, שהאגדי יצא, שהאגדי יצא. אמן קדוש ברוך שהאגדי יצא, שהאגדי יצא, שהאגדי יצא. האמת שהרגע המצאתי את זה. נו, עבד? אני פותח. נו, מה אתה? אנשי אומר הירח. סקין טוב, סקין טוב. טוב, יאללה, טוב, המיפל שלך על רמה מספיק גבוהה? לא, תנו לי שנהיה לי לבדוק איזה רמה סקין הזה. אני אבדוק לך. אני יכולה לבדוק לך כמה. אז פה חנק. הנה חנק. חנק, זה לא חנק. לא אמרת חנק. כן, חנק. עוד שמעת פרנק. נו, איזה רמה הוא? סופר נדיר. מה זה סופר נדיר? הוא נדיר במיוחד. נכון. אני לא בפוקוס. רואה? טוב, אני מחליף למיפל. יש לך אותו על רמה מספיק גבוהה? לא, על 4. יש לך מספיק לשדרג אותו? הנה, אני יכולה לשדרג אותו. טוב, יש לי רעיון. טוב, לשדרג אותו. לא מאמין. מה? יש לי עכשיו רק 955 מטבעות. 955? אוקיי. כן, נשארתי, אני יכול 45. טוב, אני אשים קרב ידידותי, אני עוזב אותך רגע. אני שם ריקו. לא, אמרנו שאני ריקו. שמתי מרכז ההורווית. זה נראה מור. אני שם ריקו. אולי אחר זה יעבוד. אל תגלל לשים את האלה הנכונים. יאללה. הלוואי שאני כבר כאלה חזקים מדי. אוקיי. אוי לא, יש, אוקיי. חוץ מריקו אין פה ממש סכנות. אני צריך, אתה זוכר? איך את הריקו הזה? קיבלתי, יש לי את כל הסדרה. אחי, הטיטר. אני אראה לך. אני אראה לך אחרי המשחק שיש לי את כל הסדרה. לא צריך. סתם לי שעמם את הסופים, נכון? לא נראה לך את זה, שנייה בדיוק. טובה! לא עוזר. טוב אחי, ראית מי... היא הרגה אותי. הנה, היא גם הרגה אותך. היא הרגה אותך, היא צ'יטרית. די, דוש! די. אוקיי, לא באמת. מה? אביב. לא, אני באמצע הקלטה. זאת אומרת, נראה לי, אחי, אביב, אנחנו כבר 10 דקות על אותו דבר, נראה לי שנצטרך לסיים בקרוב. לא, טוב, תכף. טוב, 5 דקות, אוקיי? 5 דקות אני אבוא עליהם, אוקיי? עוד 5 דקות, אז אני אגיד לשם מה שאתה זה? טוב. בסדר, אז... אבל אפשר לישון. מה? לישון. אפשר לישון? טוב, אתה יכול קצת, דניאל, עכשיו לא, ובסדר, אני אעיר אותך עוד מעט. טוב, יש לי אולטי. שימו... לא על הג'קי, הג'קי חזקה מדי. אוקיי, גרוע. חבר'ה, מסתער על ההפרעה. וואו, גם הגובת כוח. רשע. למה הרגתי אותו? אוקיי, משחק אחרון, אם לא עובד אז לא סבבה. משחק אחרון כי
כי בקרוב, כי אנחנו לא יכולים לעשות יותר מ-15 שניות. ובגלל זה הסרטון הקודם שלנו שהיה בעיקרון 20 שניות, 20 כאילו דקות. שהיה 20 דקות קיצרנו אותו ל-13. נראה לי שאנשים ראו את הסרטון הקודם יותר כי יחשבו אותו כשורט. בוא נעשה ככה, אתה אחראי על קוביות כוח. אתה לוקח קוביות כוח, אני מתינות, סבבה? אוקיי. נו באמת. למה אתה תמיד מת? זה היה 2-1. זה לא פייר! לא הצלחנו. טוב, זה אחר קרב אחרון באמת, אוקיי? אוקיי. בוא נעשה ככה. אם אחר אנחנו לא מצליחים, אני שם כמה פוקו. אמא. אחי, יש פה דג. אחי, יש פה ווילו, יש פה פאנג. מה זה כל הדמות החזקות האלה? יש כאן את אולי ודג. ואת פאנג. אוקיי, יש לי אולטי. בזכותם יש לי אולטי. יש לי אולטי בזכותם. אבל אני הרגתי את אולי. שים אותי... לא עם הדג, לא עם הדג. הדג יהרוג אותי. כן, דג. עם הלולה. לא, רק שניתן חיים. לא, תברח אחי. שים אותי עם אחרי שנהרוג את הלולה, שים אותי עם הווילו. לפחות יש לי אולטי, אחי, אסור לנו למות. אני מת, עוד רגע, 900. לא, יש פה ניטה, אחי. אחי, אין לי ברירה, אני אזכוד אותך. עוד עצמי. יואו. לפחות אתה לא מתת. אחי, אסור לך למות. לא הייתה לי, אבל ברירה לקבור, ללכוד את עצמי. דפוק. אני בוט. אוקיי. אז זה הסרטון היום, לא הצלחנו את זה, זה כנראה לא עובד, ויאללה.